משהו לפני שאנחנו... אתמול אני קבעתי שיעורי בית לתרגיל... כן? אוקיי. לתרגיל ריכוז. אני אישות גבוהה ולא שינה. בזמן המדיטציה, יש זמן שכדאי שאני אעשה את זה? כשאני יכולים דברים מסוימים, או... לא יודע, בואי נשאר. מה זה איתה? סתירגל? לא, אני שמרתי את זה עכשיו. מה, שמרת את זה? אני עשיתי שיעורי בית. לא, אמרתי שקיבלתי. לא, אני קיבלתי שיעורי בית. יכול להיות, יכול להיות. יכול להיות שאני מתרגם את זה מעובד. צריך לבדוק שיעורי בית שלנו. רגע, נפתח את היומן. שאנשים לא יעתיקו בהפסקה. כי זה באמת הייתה לי שאלה. להתיישב ופשוט להגיד את המילים פעם אחרי פעם, ולהגיד את המשפט הזה. המטרה הייתה לתרגל ריכוז. נכון, מתי? שמתח דעתי מוסחת. לא. כל רגע. מהרגע שאת מתעוררת וזוכרת, עד הרגע שאת בעצם נופלת לחוסר מודעות, מתעלפת. תגיד המשפט הזה. כן. דוק כל היום. אם תצליחי, חסד. ברוכים להצליח. זה אני לא יודע. אם את מתחילה בנקודת פתיחה שברור שלא תצליחי, אז גם את, אז גם לא תנסי. לא כל היום, פעם אחת כל הזמן. זה רגע ורגע. פעם אחת כל הזמן, לא צריך לתרגל את זה כל היום. רק המחשבה הזאת, אני אתרגל כל היום, גורמת לפחד ובעלה כזאת. כל דבר בעצם ככה. כי מה קורה? רוב האנשים בהתחלה, הם באים לתרגל מדיטציה. ואחרי זה הם הולכים, ושוכחים עד למדיטציה הבאה. לפעמים לא בא להם תרגל מדיטציה שבועיים, אז זה לוקח שבועיים עד שהם נזכרים בכלל, של לשים את תשומת הלב ומה קורה בתוך ה... פה זה, עכשיו אף אחד לא יעשה את זה בשביל מישהו אחר. אני ממש לא הבנתי שהתגרול הריכוז זה מרגע שלי פותחת את עיניי עד שאני... זה מזכיר לכולנו, מה שאת משתפת בעצם, זה מזכיר לכולם. מה נדרש בעבודה הזאת, כל רגע. וזה לעשות תוך כדי שאני דברים, שאני עובדת. כל רגע שאת מצליחה. את תראי איפה את יכולה או איפה את לא יכולה. רק דרך התרגול זה יתגלה לך. עכשיו זה רק תיאוריה. יכול להיות את הזהי מקומות שאין ביכולתך. יש מקומות שיש ביכולתך. אני עוסקת באופן מרוכז במשהו אחר, אני לא יכולה לעשות את זה. אני לא יודע. איך את יודעת, אם לא ניסית? איך הגעת למסקנה לפני שאפילו ניסית? היום הקשבתי להרצאה שלך, הייתי יכולה להיות לא זמנית גם. כל כך עד שלוקח לי כל כך הרבה אנרגיה לקלוט את זה. ותוך כדי, אני לא יכולה להתרגל לזה. לנסות אז תוך כדי שאני מקשיבה. לא תלמדי משהו על עצמך אם תנסי? לא יתגלה לך משהו בתוכך? לא. אולי תגלי משהו מאוד מהותי. זה מאוד חשוב, כי לפעמים אנשים באים למדיטציה. ומה זה בכלל מדיטציה? מישהו עצר ושאל את עצמו? זה סוג של עצירה. זה סוג של עצירה. אוקיי. זה ניסיון להיות עוד נוכחות עכשווית. אוקיי. אז בעצם אני שומע מדיטציה, זה המצב הטבעי של מי שאת. כי מי שאת לעולם לא זז. זה אומר, הוא לא נעצר כי הוא לא התחיל לנוע, נכון? זה לא התחיל לנוע. זה אומר, זה לא נעצר. זה מנוחה. זה מצב שהוא חסר מאמץ, זה מדיטציה. מה, מי עוד חושב? אז למה אני חוזר? אני. מי שלא אני. עכשיו, אני כן תרגלתי במהלך היום, כמה שנים. מה תרגלת? ישבתי, אז אמרתי, אני... ש...
שקט ושלווה, שקט ושלווה אני. אחרי לא הסתכלתי, אחרי שאיזשהו שלב אני, זה ירדים. או שכמו שאני אומרת, יש לי שוב מחשבות מעבר. אם אני לפעמים משנה את המשפט, אז כן, אני כאילו שוב חוזרת לריכוז. משפט דומה. אוקיי. חוזרת לריכוז, חוזרת לריכוז, ואז שמה לב שאני מסיימת את הישיבה שתכננתי, אני עכשיו עושה דברים שתכננתי בבית, שוב קופץ האוטומט של להיות בסטרס, להיות בדאגות. אמרתי, בסדר, כמו שאמרת אתמול, אני מחזירה את... אז אני קוראת לפחד הזה, טוב, בוא תחזור הביתה, בוא תחזור הביתה. לא קרה שום דבר, לא קרה שום דבר, אל תעשה מזה דרמה, ויש הלווה. ואז שוב האוטומט הזה חוזר של סטרס, ושוב אני... אז יותר שעות במהלך היום, הייתי פחות בסטרס. אז מה שהמחשבה שהופיעה בתוכי זה בכלל הייתי ממליץ לך לא יותר לתרגל מדיטציה. רק אם ממש בא לך לשבת או לעמוד בכיף שלך עד שלא. מה זאת אומרת עד שלא? זה אומר התיישבת, ישבת על כרית, יושבת, מה שקורה עולה בתוכך, עולה לך מחשבה לזוז, עד כמה? זזה. את בא לך לעמוד כי את מרגישה זה מקרקע אותך, את עומדת, בלי זמן, בלי כלום. עד שלא בא לך יותר, את זזה. כן? זה העצירות היחידות שהייתי ממליץ לך לעשות. כל השאר, עכשיו את מתחילה לעשות עבודה. בתוך החיים. מה זה אומר? את מתחילה להיות זה, אני בסטרס. רגע, אני בסטרס, אני בסטרס, רק מחשבות האלה תעשי הבדלה. זה לא המחשבות שעליהן אני מתרכזת. אני שקט ושלווה שלא משתנה. אז אני בסטרס, המחשבות האלה זה לא אני. אפילו אם את לא חובה את השקט ושלווה, רק תתחילי לעשות הבדלה בין מושג אחד למושג אחר. כן? בחיים. אני בסטרס, אני בסטרס. אוקיי, אני בסטרס, רק אני שקט ושלווה שלא משתנה. אז זאת שחושבת שהיא בסטרס זה אני? לא, אני שקט ושלווה, זה לא אני. אוקיי, ממשיכה. מה יהיה? רגע, לחוצה, רגע. אני שקט ושלווה. אני לא יכולה להיות לחוצה. אני מעבר לכל המחשבה הזאת. המחשבה הזאת זה לא אני. אני שקט ושלווה. בחיים. העצירות היחידות, רק בגלל שזה ממש בא לך. למה אתה אומר את זה? כי גם פה שאני יושבת את זה, אני חושב שזה מאמץ נורא גדול בשבילי, לפעמים. חלק בהתחלה, חלק מהזמן זה כאילו ממש מכניס אותי לשלווה, ואחר כך שוב מכניס אותי אני לא בסדר, אני לא כמו אחרים, אני צריכה יותר לשבת, אני צריכה יותר זה, אני צריכה יותר זה, אז כאילו, שוב כל מה שלא, מה שלא במקום מה שכן. כי יותר... אני מזמין אותך להזדמנות להתאהב בתהליך של התעוררות עצמית. במקום לתהליך שאני חייבת, צריכה, לא בסדר, לא מצליחה, לא עומדת ביעדים, לא עומדת ב... במקום לעשות את זה עונש, בואי תמצאי את הדרך שאת באמת תתאהבי בהתבוננות לתוך עצמך, ותני לזה לקחת אותך פנימה ולמשוך אותך. תמצאי את הדרך שהיא עם הכי פחות התנגדות. ואז גם אולי זה ימשוך אותך באופן ספונטני, אולי יותר, קצת פחות, זה כל הזמן משתנה רבותיי. השינוי הוא כל הזמן בתנועה. וזה שלא נע, לעולם לא התחיל שום תנועה. אז בואו לא נחפש את הקבוע ואת היציבות בשינוי, כי זה לא נמצא. ככל שנכיר בזה, יהיה יותר קל להבין שאוקיי, נותן לזה המון משמעות עכשיו. זה גם רעיון ובמילא זה חולף, וגם אם אני אשיג את זה, אני אדרש ממני לוותר על זה, או זה יוותר עליי. אז בסדר, אני צריך לעשות, ואם אני לא אעשה, אז אני לא אעשה, בוא נראה מי לא עושה את זה, אני שקט ושלווה שלא משתנה, אז תאפשרי לעבודה בתוכך
לקרות, הרי זה בתוך, במחשבות, בתוך החיים. כן? ואז היכולת הזאת תהיה לך, היא שם, זה החיים, זה המגרש המשחקים. איפה מגרש? אין מגרש אחר. עכשיו, יש קומופלאז' שמאוד מתעתע, לפעמים אני נראה מאוד רציני בחוץ. גם לא בחייר, מאוד רציני או בהתייחסות, אני כמו קפדן ואני ער, וכן, אם מאחרים להגיע בזמן, גם אם את מגיעה מאוד רחוק, למור, לפני, אז אני שם לב, רק הגישה זה איך אתם ניגשים בתוככם. אם אני אבוא בגישה של אני הולך להילחם עם המחשבות, הפסדתי מראש. הפסדתי מראש, רבותיי, למה? אני כבר בתגובה. איך שאני מתחיל להיות בתגובה, אני מזין את התגובתיות עצמה, וזה כמו אבלנש. אתם יודעים מה זה אבלנש? מפולת של שלג. זה מתחיל וכל זה, וזה גורר איתו, סוחף איתו הכל. אין מה לעשות. אז יש לנו ללמוד ככה. כן, לא סללו. באהבה. בסופט. בחמלה. ברכות. אי אפשר לעשות את העבודה הזאת בנוקשות, כי מה היא, אתם, התודעה, פשוט למרות שאי אפשר לשבור אותה, היא נשברת. נכון? מה זה נשברת? מתיישת. אי אפשר לשבור מחשבה, איך מה היא, איך מופשטת. רק היא מבטרת. היא בעצם אין לה, היא לא מתאהבת. עכשיו אם תיקחו מהחוויה שלכם בחיים, כשאתם באמת התאהבתם ונשארתם אוהבים, לא אבל, קטן, נמצא את הדרך אחרת, לא זה, בסדר, הכל בסדר. הכל זורם, לא? ברגע שאתם הפסקתם להתאהב, לא הולך. יאללה, די, נמאס לי כבר, בלה בלה בלה, בלה תגובתיות. התהליך בתוככם חייב להיות תהליך של התאהבות. ובגלל שאין מרחק לנוע, עדיף שזה יפעם ויחיה בתוככם יותר ויותר בחייכם, מאשר שעה, חצי שעה, שעתיים ביום, שלוש שעות, ישבתי היום 10 שעות. אז מה? בכלל, שאלת מי ישר? מי מדמיין את זה בכלל? איפה הדמיון הזה מופיע? האם זה בכלל אני? האם המחשבות האלה אמיתיות? ובלי מחשבה, מי אני? זה יותר מהותי מה שאם אני אשב. 1,000 שנה. כן? בבשיסט אומר, הם עושים. יש שם כל מיני שדים, הם לוקחים סקפנות 1,000 שנים. הם מזכחים את התודעה, הם לא מתעוררים לעצמם. גם יש אנשים שיכולים לעשות מדיטציה, אף אחד מאיתנו לעולם לא יגיע לשעות שהם יושבים ועושים מדיטציה. יש כל מיני מקומות בעולם, הם יושבים נזירים שעות, רצים עם כאלה סירים גדולים, שלק, שלק, שמים להם אורז, הם אוכלים, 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 זה ממשיכים צ'אנטינג, לא קמים בכלל. לא קמים. מה זה אומר? אנחנו לעולם לא נדע. זה מה שכל אדם רואה וחווה ומזהה בתוכו. עכשיו, מכיוון שאני לא יודע מה אחר, ואני לעולם לא יוכל גם לשבת כמוהו, כי אני לא מתורגל לזה. האם זה ימנע ממני להכיר את עצמי, לדעת מי אני, לעשות הבדלה בתוכי, לחקור לטבע של עצמי? ברור שלא. אם זה היה רק מוגבל לפיזית, אז זה היה רק פיזי, רק ההזדהות השגויה היא לא פיזית, רבותיי, היא בעולם המחשבות. ואז אפשר להתבונן על המחשבות, לשאול שאלות, להתרכז, לחקור. בכל רגע יש הזדמנות, שוכחים, אוקיי, בודקים,
מי שכח? מי שכח בכלל להתבונן? איפה הייתי? איפה התשומת לב הייתה? שאלות פשוטות יש להן להתחיל להתעורר בתוככם. ואני בסטרס ואני חייב לעשות וזה, אוקיי, אוקיי. אז אני חושב את כל המחשבות האלה, רק איך אני יודע, או מי ער שהמחשבות האלה מופיעות? מי רואה אותם? אני רוצה לגלות מי רואה אותם מאחור, ולא אומר כלום. האם זה אני, או אני זה שמקשקש במחשבה עצמה, בלה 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 בלה. האם זה אני או אני המקשקש? כן, מי רואה את זה? האם זה אני? זה שלא אומר שום דבר ולא חושב שום דבר? או זה שמקשקש לפניו? אם יש איזה מישהו עומד בתור לפניי, והוא מדבר ורש ומתחיל והוא מוציא להטוטים, ומלא אנשים וכולם ש... אני עומד מאחורה. מה, אני זה? אני מסתכל עליו. עכשיו, אני לא אומר שום דבר, אני רק מסתכל. מי זה? האם זה מישהו זר לכם? האם זה לא מי שאתם? האם אתם צריכים להשיג את עצמכם? או אתם כבר זה שבמלא רואה, ראה, רואה ויראה? למרות שאין את המצבים האלה. אז זה שרואה ממש נפרד מהמחשבות. כי הוא גם המחשבות... לא, הוא לא המחשבה. הוא לא המחשבה. זה שרואה הוא לא המחשבה. וזה עוזר לעשות את ההפרטה מהמחשבה. תראי אם את בכלל עושה הפרדה עם המחשבה. בוא נבחן את זה. רוצים קצת? בוא נבחן את זה, אם את באמת עושה הפרדה מהמחשבה. או בעצם קורה משהו קורה שאת חובה שאת נפרדת מהמחשבה. שאת נפרדת, לא מפרידה. כן, כן. נפרדת מהמחשבה. כי כשאני שואלת את המילה אמיתית טובה, ואני אומרת לא, אז אני נפרדת מהמחשבה. לא, לא לזה התכוונתי. לא לזה התכוונתי. נפרדת. כן, לא כי... היפרדות. אבל דרך השאלה... לא היפרדות, בנפרד. שונה, אחרת. לגמרי. מי שאת, מי שכל אחד הוא אחר לגמרי ממחשבה, רבותיי.